שלום חברים, אנחנו מדברים על מעוף 35 תל אביב. עשיתי כאן ניתוח טכני של נקודות שבהם נוכל להתייחס אליהן ולסחור בהן באופציות נגזרים. כידוע לכם שאנחנו עושים אסטרטגיה של עוקף, טווח של בין 50 ל-60, ויש לנו כאן השבוע הזה, אם שמתם לב, סימנתי אותו, שהוא הטווח בין 1036 ל-1560. אוקיי? עכשיו השער בדיוק בנקודה הזאת. עכשיו יש פה נקודת, עכשיו השוק יתנהג או ימשיך לדשדש בטווח הזה של 560 ל-1636, או ימשיך לרדת עד ל-1466. להיכנס עכשיו לאסטרטגיה, אני חושב שזה קצת לא ברור, אלא אם תהיה מגמה. כלומר, אם מחר יהיה תיקון, אז אנחנו נשאר בטווח הזה, ואם הוא ירד, אם מחר ירד, אז יהיה אפשר לקחת את האסטרטגיה בטווח הנמוך יותר. ואפילו להציב את הפתיחה באמצע, כלומר הקצוות יהיו 1560 ל-1486. זהו, נחכה למחר. ביי. Okay.